טוב, סייעתא שמיא, צריכים לנו להיות עסוקים. כמו שעשה רבנו נתן אדמו"ר, שתכף אחר חנוכה היה עוסק בעניין פורים. לפני דבר רבנו ז"ל, אתה בפורים הוא התחלה מכל ההתחלות. שמעתי מאדמו"ר רבי נתן, שמי שיחזיק עצמו במחלוקת שעוברת עליו, הוא נקשר בחבל של קדושה. בחבל הקדושה לא ימות לעולם, כי רוח הטומאה יעבור מן העולם. אבל אתה מרום לעולם השם לעולם, ידו על העליונה. מי שחולקים עליו ומדברים עליו, הוא רק סתק, קבל את המחלוקת בשקט. זה הוא נקשר עם חבל קדושה, שהוא ודאי יצליח, יעלה מעלה. מספרים מהצדיק רבי משה לב מססוב, שהיה כל היום בריקודים. שאל אותו איזה צדיק אחד על עניין שמחה שלו, ואמר שתכף אמרו בבוקר שלא עשה ניגוי, הוא שמח בזה כל היום כולו. כל היום היה רוקד. זה טוב, אה? כל היום רוקד. אז שלא עשה ניגוי, כל היום רוקד. בחג השבועות, שנת תקפ"א, דיבר רבי נתן מהדפסת הספרים, שעמד הדפוס באמצע הספר, ואמר שכל ההתחלות קשות. כידוע, אמר בשם רבנו ז"ל בספרו הקדוש בליקוטי מוהר"ן, תרינה, דבר המתחיל צריך להיות עקשן גדול, שדרך הבעל דבר, כשרואה אדם סמוך ממש לשערי הקדושה, וכמעט שיכנס, אז הוא מתפשט עליו בהתגברות גדולה מאוד מאוד. זאת אומרת, מצד אחד, מה אמרנו? כל ההתחלות קשות. משמע שההתחלה זה קשה. פה רבנו אומר, לא, לפני הסיום, גם כן, ממש תכף שעכשיו אומר, ממש שיכנס עוד מעט, ממש, שכבר סמוך, כבר עבד הרבה, הוא כבר עוד מעט סמוך להיכנס לשערי הקדושה. אומנם זה ההתחלה של להיכנס לשערי הקדושה, בכל אופן, כביכול זה, אז ממש, אז אמר שמוכרח מזה שהסוף קשה יותר מההתחלה. ואמר שכמה בני אדם כשלומד איזה מסכת קשה, קשה לו מאוד בהתחלה. כשמתחיל, אז הוא לומד כסדר בלי שום מגינה. סוף המסכת אינו יכול לגומרה, כי הסוף קשה יותר מאשר מההתחלה. צריך להישאר איזה דף קשה לגומרה. אמר מה שכתוב בגמרא, מתחילים מצווה אומרים לו גמור, ומדאמרו אומרים לו גמור, בוודאי הגמר קשה מאוד, שאומרים לו, כן, שצריכים לומר לו גמור, צריכים לחזק אותו, כן? ואמר אף על פי שהסוף קשה מאוד, די בזה על כל פנים שהתפסתי עד כאן, ועל השאר השם יגמור בעדי. כי על זה התפלל דוד המלך עליו שלום, השם יגמור בעדי. אז הוא אומר נתן, עכשיו מבינים את הפסוק שדוד המלך מתפלל, השם יגמור בעדי. כי ההתחלה אומנם קשה, גם על זה בדרך צריך ספירה. נו, אתה התחלת, צריך כבר ללכת. עוד פעם לקראת הסוף, נהיה עוד יותר קשה. אז זה צריך לדעת להתפלל, השם יגמור בעדי. זה כבר השם יגמור בעדי. תחיים עליי, תסוף, תגמור. כי הגמר קשה מאוד. צריך על זה סייעתא דשמיא ואבן. ואמר, רבי נתן אמר, שראה באיזה ספר בהקדמתו, כל מה שהאדם עושה, העיקר על התכלית. הוא צופה מביט. למשל, כשאדם בונה ביתו, אז בהתחלתו אין לו שום תכלית. מזה שיבנהו הבית עד גמירה. אז זהו התכלית. עכשיו אם האדם יבנה את היסודות, יגיד זהו, הגעתי לתכלית.
הוא יגיד, יאללה, ברוך השם, עשיתי את ההתחלה, כל התחלות קשות, הנה, גמרתי על ההתחלה, יש לי יסודות, זהו, גמר. פשיטה, מה יש לו מזה? מה יש לו היסודות האלה? אם הוא לא יגמור את הבית, מה יש לו מזה? שיש לו יסודות. יסודות הכי חזקים בעולם הוא עשה. מה יעשה עם זה? כלום לא יעשה עם זה. את ההתחלה, עם כל זאת שההתחלה קשה, זה חשובה. אבל העיקר שאדם בסוף יגיע לתכלית, שיסיים. וכן בתפסת ספרים, בהתחלה אין לו שום תכלית מזה. וכשיגמור את ספרי, עד גמרא בהדפיס אותו לגמרי, אז יהיה מזה תכלית העיקר. על כל פנים, די לי, על כל פנים, במה שהכתרתי עד כאן, הנה, הספר בגן החוכמה, כבר כמה שבועות התפסנו אותו. ומתעכב בשביל איזה דבר, כמה שבועות יש איזה גן חדש. יש איזה גן חדש. כבר כמה שבועות כבר. מתעכב, לא זה, ממש כבר כמה, יכול כבר להיות במדפים כבר כמה שבועות. מתעכב שזה אפצ'י. שזה גנן שעוד לא גמר את העידור העשבי משהו. עכשיו אני קורא לי להתחזק. בדיוק עכשיו לפני שעליתי אמרתי מה יהיה? כל כמה זמן זה מתעכב, כבר הדפיסו את זה כבר. כבר הדפיסו, אבל כי בדבר שבקדושה אינו כמו שאר הדברים, כמו הבית. כשלא יבנה את הבית לגמרי אפילו באמצע אין מזה שום תכלית. בדבר שבקדושה אינו כן, אלא שכל מה שיעשה בקדושה יש מזה תכלית גדול מאוד. אתה מסביר פה דבר נפלא. בבית אפילו גמר עד הסוף, נשאר לו רק התקרה, ממש הכל, מה יעשה עם זה? כלום. מה יעשה? יגור בלי תקרה, הוא לא יכול. נשאר לו רק משהו, הוא לא יכול לקרוא. צריך שיגמור את הכל לגמרי. אבל ברוחניות, מה שעשה זה כבר, זה עשה. זה לא כמו חייב לגמור, אפילו אם לא גמר. אז הוא עשה משהו. אז הוא עשה משהו, זה עשה משהו. אז הוא למד דף אחד גמרא. אז נגיד, לא עשה כלום, למד דף אחד גמרא, למד עמוד אחד. לכן, בזה נקודה של התחזקות. נכון שצריכים להיות מתמיד ולגמור, אבל גם צריך לדעת לשמוח, זו נקודה מאוד חשובה, לדעת לשמוח, אם אדם שמח בקצת, הוא בסוף יגמור את הרבה. הוא אומר, טוב, יאללה, מה אני עכשיו, אני יכול לגמור את המסכת, יאללה, עזוב. טוב, עכשיו אני מתחיל, נגיד אדם בא באמצע השנה, והתחילו באמצע, תגיד, יאללה, כבר לא התחלתי מההתחלה. לא, ברוחניות זה לא כמו בגשמיות. בגשמיות, אדם לא גמר משהו עד הסוף, אז מה יעשה עם זה? אין לו מה לעשות עם זה. אבל ברוחניות, לא. מה שהוא יכול לחטוף, שיחטוף. כי זה, כן, מה שעשה בקדושה, יש מזה תכלית גדול מאוד. מה שעשה. כל דבר יש בו תכלית גדול מאוד, מכל דבר קטן שהוא עושה ברוחניות. זה הבדל גדול. זה שאמר דוד המלך עליו שלום, לכל תכליה ראיתי קץ, רחבה מצוותיך מאוד. פירוש, לכל תכלה, היינו לכל הדברים שבעולם צריכים להביט על הקץ. כי לא, זה, אין לו מזה שום תכלית. אבל בדבר של קדושה אין לו צריך לראות על הקץ לעיקר. כי אפילו כל מה שהוא עושה, אפילו כל מה שהוא, יש מזה תכלית גדול. וזה פירוש המצוותיך, רחבה מאוד. מצוותיך אפילו חלק מהמצווה, אפילו איזה דף אחד, אפילו עמוד אחד, אפילו חלק מהמצווה, זה רחבה מאוד. והבן, עד כאן לשון הספר הקדוש. ואמר, שאף על פי שהסוף קשה עליי מאוד מכל מקום, אני מחיה עצמי בזה, כי אני מאמין באמונה שלמה שאפילו בהדפסת דף אחד נעשה מזה תיקון בכל העולמות. מכל שכן שהדפסתי חצי הספר, ודאי מזה נעשה תכלית גדול בוודאי, ודאי יעזור לי השם ברך להדפיסו לגמרי. ודאי בוודאי יהיה עיקר התכלית מזה. אף על פי שלא הדפסתי אלא חצי הספר. גם בזה נעשה תכלית גדול, אז זה סיים השם יגמור בעדי וכו'. איזה שיחה חשובה הזאת, שיחה חזקת מאוד מאוד, עם הסבר כזה עמוק, שם נתן הסביר, שאין, ברוחניות, כל מה שעושים, זה חשוב מאוד, ויש איזה, נעשה מזה תכלית גדול מאוד, וזה מאוד חשוב העניין הזה של ההתחזקות, כי רב נתן הרבה דיבר מעניין של התחזקות. כי כל העיקר זה התחזקות. כשאדם שמח בפרק תהילים, הוא יגיד בספר הרבה פרק תהילים. אתה יגיד, יאללה, יש לי זמן לפרק אחד. עזוב, נו, מה זה פרק? שום דבר פרק.
מה אני אעשה עם פרק אחד? מה זה פרק? אם אני לא אומר כל תהילים, מה אני אעשה עכשיו פרק אחד? בכל דבר. טוב, עכשיו אני אלמד עמוד אחד גמרא, יאללה, עזוב, נו. עמוד אחד גמרא על רבי יהושע שהיא, אמן. אומר, אדם לפעמים לומד מסכת קטנטונת, אבל לומד רק מה שצריך. זה לא בדיוק, זה כבר, הוא יודע לעשות חשבון, זה כמה אחוזים בש"ס, כי זה, אדם לומד אפילו דף אחד, כמו שצריך, אז כזו ידיעות יש לו, זה לא בדיוק דף, זה דף שיש לו השפעה, זה בלי סוף בכלל, לכן מה שצריכים להתחזק בלימוד התורה הקדושה, בפרט בלימוד הגמרא הקדושה, שזה עיקר התיקון הגדול ביותר של האדם, זה לימוד הגמרא הקדושה, שכל אחד יתחזק, לשים ליבו ובחור בתפילתו, שילמד וידע עוד איזה סוגיה ועוד איזה דף, שתבע שמו לעד. אשרינו, ששומעים כאלה שיחות, תזכים, תזכר את השם, שיבוא משיח צדקנו בקרוב, אמן. יהיה רצון, יהיה רצון.